38 ו5 תינוקות שהמערכת שלך הרגה. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון של הבחירה? תורידו את זה, תודה רבה. מאז יומה הראשון אתה בכלל יודע ומכיר את השמות של כל 101 החטופים? אתה יודע כמה חטופים נותרו בניר עוז וכמה ממסיבת הנובה? עדת החנפנים שמקיפה אותך מה החזון שלך, תגיד לי? מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השלום. לא, עצור. בנימין נתניהו, אני רוצה מספרת מעל הדוכן הזה איזה מנהיג חזק אתה. בעיניי אתה פחדן ומוג לב, כאחת משתיים. אספר לך את סיפורו של מוחמד אבו אל-קומסאן, בן 32 מעזה. ניסיתי חודשיים לפני המלחמה ולאחר מכן חווינו את מסע הגירוש. חברת הכנסת גוטליב, עברנו ממקום למקום. או שאין לך את האומץ להישיר מבט למשפחות החטופים ולהודות שוויתרת על יקיריהם. החל מהצפון ועד שהגענו לדיר אל-בלח. בשבת 10 באוגוסט נולדו לי תאומים, בן ובת, אסר ואייסל. לטובת שלמות הקואליציה הכושלת שלך, לטובת המשך המערכה במשך שנים. וזאת לאחר ניתוח קיסרי קשה שעברה אשתי, דוקטור ג'ומאנה ערפי. שמחה מילאה את ליבנו בבואם של ילדינו הראשונים. לטובת כיבוש, ממשל צבאי והתנחלויות, או ההתרגשות הייתה בלתי ניתנת לתיאור. בבוקר יום שלישי 13 באוגוסט יצאתי בשמחה לבית החולים. הוצאתי את שאין לך אומץ לעמוד מול השותפים הקיצוניים שלך. תעודת הלידה לתינוקות שלי. מתוך שמחה שלחתי לאשתי תמונות ותעודות הלידה בוואטסאפ. אחי לא ענתה. באותו הזמן קיבלתי שיחה מאחד השכנים ששאל אם אני בסדר. עניתי, אני בסדר. והוא אמר לי, הדירה שאתה שוכר הופצצה. מהרתי וליבי פועם מפחד ודאגה לגורל משפחתי, עד שהגעתי לדלפק הקבלה של... ולומר להם שאחרי 410 ימים הגיע הזמן לסיים את המערכה. בית החולים, וחלק מהשכנים אמרו לי ברעד, הם בתוך מקפיאי המתים. לא עברו 10 דקות מאז הוצאתי תעודת הלידה, ופתאום אני מוציא להם תעודות פטירה. התמותה בעסקה, בהסדרה. כך או כך, אתה פחדן ומוג לב. בעזה יש 17,038 ו5 תינוקות שהמערכת שלך הרגה. ביניהם 825 תינוקות מתחת לגיל שנה. שלא מישיר מבט אל הציבור. העם הזה, מר נתניהו, הוא עם של גיבורים. בעזה היום 35,055 תינוקות יתומים. הדם של כולם ירדוף אותך, ואתה בעזות מצח טועה על כך שאתה מואשם בבית הדין בהאג. מגיעה לו מנהיגות אמיצה שלא מנהלת קמפיינים של השפעה פסולה. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? מה החזון שלך, תגיד די. לי? מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השלום. לא, עצור. רד מהדוכן מיד. רד מהדוכן מיד. להוריד אותו עכשיו. מה החזון שלך? רוצח סדרתי בקפלן, לא פה. רוצח סדרתי של השלום זה אתה. רד מהדוכן. רוצח סדרתי, רד מפה. חצוף. צא מהאולם. חבר הכנסת גלעד קריב, יש מילים שלא יישמעו מעל הדוכן הזה. רוצח סדרתי הוא אחד מהם. תודה רבה. חבר הכנסת גלעד קריב, בבקשה. מה אתה פונה אליי? אמרתי שלהאמין שהוא צודק ב100%. למה ישר להפסיק? למה? מה קרה? אנחנו ישבנו ורק אמרנו לו שהוא צודק. לא אמרתי את זה? גם כשמסכימים אתם צועקים. מה קרה? למה?